טוב, מאזינים יקרים, היום נלמד איך להכין סליים צבעוני. טוב, המתכון לסליים צבעוני הוא 6 כפיות דבק לבן, ואז הוא כפית צבע לבחירתכם, אני אבחר אדום, 3 כפיות. 3 כפיות? מזה תגיד לי. 3 כפיות מזה. עכשיו נשים בכפית. כמה כפיות? 6 כפיות דבק לבן. תחזיק. אני עכשיו מחזיק את הכפית ושם את זה. פה תשים פה. כאן תחזיק. אני אשים לך ואתה תשפוך. 1. שפכנו את הדבק לתוך הצנצנת. 2. עכשיו אנחנו שופכים את הדבק, אנחנו צריכים 6. אבל בשביל שלא ייגמר אנחנו שמים מעט. 6, כן. עכשיו חסרנו רק עוד 2 כפיות עכשיו עוד כפית אחרונה. וכמה הם אמרו? חצי כפית צבע. והוא ניקח את הכפית. אני אבחר לשים אדום. כתוב פה לבחירתכם. אני בוחר את הצבע הכתום. עכשיו נשים כפית צבע. שמנו מקל עם צבע כתום, למרות שלא היה אדום. אוקיי, ועכשיו 6 כפות, צריך 3 כפיות מהחומר הפעיל. 3 כפיות מהחומר הפעיל. זה מסוכן, צריך להיזהר. אני אשפוך. תגיד להם גם שזה מסוכן וצריך ומסוכן על צנע. וצריך עזרת מבוגר, אבל תנסו את זה בבית. כן. עכשיו תשפוך. עכשיו שפכנו את החומר הפעיל לתוך הכפית. עכשיו שפכנו את לתוך הצנצנת. תגיד להם, אתה יכול לשים נצנצים, רוצה? כן. שמים נצנצים. שים. ועכשיו אתה מתחיל לערבב. ועכשיו אני מתחיל לערבב. אז תתכוננו. 3, 2, 1 ומתחילים. אתם רואים, אני עושה בתנועות כאלה ואני מסובב מאוד לאט. אתם רואים? אתה יכול להרים, אתה יכול, איך שנוח לך. שנייה, זה יצא לי בטעות. אתה צריך גם את זה, לא? שמנו. לא, זה לא צריך דבק שקוף. צריך. לא, פה רק 6 כפיות דבק לבן, הנה תסתכל. הנה, וכמו שאתם רואים, זה כבר מתחיל להפוך לסליים. נכון. פשוט נופל לי את כן, הפיאט. כי זה מכשיר כזה שצריך להחזיק. תגיד להם שצריך כמה דקות לערבב. עכשיו צריך כמה דקות לערבב. הנה, זה תראה להם שזה מתחיל להיות גושי. עכשיו זה מתחיל להיות גושי.
נכון? וואו, זה גם מתחיל הסליים. מתחיל. ואתה רואה, צריך לערבב את זה. תראה כמה דקות רשום על כל אחד. זה קצת לערבב? לא, זה קשה נפל לי. כן, כי זה כזה... אבל אני לא רוצה. זהו, תביא. לא, עוד לא. נוסיף קצת עוד קצת דבק מהחני. שנייה, נוסיף קצת דבק. שנייה, אנחנו מוסיפים עוד דבק שיתרכך. כן. שיתקשה קצת. שים טיפה דבק שקוף. שים טיפה. שנייה, צריך לפתוח את זה פה. שנייה, אבל זה לא בטוח. שמים טיפה מהדבק השקוף. שמו מהדבק השקוף. קצת לערבב. אתה רואה? ממש סליים נהיה. רואה? כן. איפה הקופסה שאתה מעבר את זה? שאני אחליט. זאתי. וגם יש לנו קופסה איפה לשמור את הסליים. נכון. ויש גם קק. נכון. אם תראה להם שזה התקשה. תראו, זה התקשה. אתה רואה? זה נהיה סליים, תסתכל. נו, אני יכול לקחת? כן, עכשיו נעביר. זהו. עכשיו אנחנו שמים את הסליים בטינטנת. כן. אתה רוצה, אתה יכול להוסיף עוד קצת נצנצים. אנחנו עכשיו מוסיפים את טיפה נצנצים. וסוגרים להתקשות. תראה להם מה יצא בסוף. טוב, אז כמו שאמרתי לכם, הכנתי סליים ותראו, כבר מוכן. עכשיו אני רק משאיר אותו טיפה להתקשות. אז אם אתם ורוצים עוד סרטון כזה, אז צריכים להגיע ל-37 צפיות, ואז תרשמו לי בתגובות איזה סרטון אתם רוצים שאני אצלם, אז נתראה בסרטון הבא.